אז ככה, שלום, קוראים לי דני, כפי שכבר אמרתי בסרטון הקודם שלי. ואם עקבתם אחרי הערוץ, אז בטח שמתם לב ששיניתי את השם שלו ל-The Science of the Magic DN. D בגלל שקוראים לי דני, ו-N בגלל שהחלטתי לצרף חבר חדש בשם נועם, אז הוא יעשה קסמים, אז תכירו אותו פשוט. אוקיי, שלום, אני נועם. היום אני אראה לכם איך לעשות את הקסם, החבילה המתהפכת שראינו פעם קודמת בערוץ. אז אני היום הולך להשתמש בחבילה המצוינת הבלק טייגר דק של בייסיקל. אלה הקלפים. אוקיי, קלפים מאוד יפים, אני מאוד אוהב אותם, אני רגע אראה לכם אותם. משהו באמת, קלפים מאוד יפים, מגניבים. אוקיי, אז בשביל זה אני קודם כל אראה לכם את ההצגה. דני? אוקיי. אולי נעשה את הקסם לכלב שלי? אוקיי, בצחוק. הוא צוחק. אוקיי, אני רוצה שתיקח את זה כלל שאתה רוצה מהחבילה. לא, כי אני רציני. אוקיי, ואל תראה לי את זה. הנה, אתם רואים? בוא, נועם. אוקיי, סבבה. עכשיו תדחוב את זה לתוך החבילה. רגע, שלא תעבוד עליי, כי זה לא מתאים לי. כי עכשיו אני אתן לו אפילו, אני עכשיו אפילו לעזוב את החבילה, עכשיו תגידו אני מחזיק את זה איכשהו. ככה, רגע. הוא אפילו ייגע באיזה... כל סבבה. כן. אוקיי. עכשיו נעשה דבר כזה, אני אעבור את הקלף הראשון בחבילה וגם את הקלף השני, להוכיח לכם שהכל באמת בסדר, אין פה רמאות, סבבה, קבלו. טק, ראיתם מה קרה פה? כל הקלפים בחבילה ידפחו, חוץ מהקלף שאתם בחרתם. הנה זה הקלף שאתם בחרתם, תראי את זה למצלמה. הנה, זה הקלף, פשוט שמתי אותו בסוף, אז בסדר. אוקיי, עכשיו אנחנו נעבור איך לעשות את הקסם, סבבה. אוקיי, בשביל הקסם הזה צריכים סטארט-אפ. למי שלא יודע מה זה סטארט-אפ, זה הכנה מראש של החבילה. אז אנחנו לוקחים חבילה שהיא בסדר לגמרי, ולוקחים 3 קלפים רנדומליים, לא משנה איזה. אוקיי, ושמים אותם בתחתית החבילה. אוקיי, ואז אתה מתחיל את הקסם ככה, שהחבילה בסדר לגמרי, ויש לך 3 קלפים הפוכים כאן, למטה. אוקיי, אתה אומר לזה שאתה בוחר שיעשה את זה, שיבחר קלף. אבל הכי חשוב שלא תגיע למקום הזה, כי אז הוא יראה שיש בו 3 קלפים הפוכים ופדיחה, הלך הקסם. אז אתה אומר לבחור איזה קלף שהוא רוצה, דואג שהוא לא יראה את הקלפים שם, או להגיד לקח את הקלף הזה, אתם לא יודעים מה הקלף. אתם אומרים לו עכשיו, תתבונן בקלף, תבדוק שהכל בסדר, תזכור אותו. בזמן שהוא מתבונן בקלף וזוכר אותו, אתם הופכים את הערימה, כאילו את החבילה, ואומרים לו להכניס את הקלף פנימה. אוקיי? ברגע שהוא מכניס את הקלף פנימה, החבילה כבר הפוכה, והקלף כבר הפוך, כל הקסם מוכן. ואז אתם אומרים לו, בוא נעשה דבר כזה, בוא נהפוך את הקלף הראשון ואת הקלף השני. אוקיי? אתם הופכים אותם, כי אם לא תהפכו אותם בעצם אז שתעשו ככה, כל החבילה התהפכה, בעצם הקלפים האלה לא יהיו הפוכים וזה יהיה מחשיד. אוקיי? אבל אתם עכשיו שואלים את עצמכם, למה יש פה קלף שלישי? אז הקלף השלישי הפוך כדי שהוא לא יראה שכל שאר החבילה הפוכה כבר. אוקיי? אוקיי, ואז אתם עושים את הקליק באצבעות, כאילו, ואז אתם מדפדפים. ומאוד חשוב שתדפדפו, שלא תראו לו את הקלף הזה, כי אז הוא יראה שגם זה הפוך. אז אתם פשוט מדלגים עליו, מדפדפים עד שתגיעו לקלף הזה, ואז אתם מראים לו שהקלף שלו זה בעצם הקלף היחידי שלא יתהפך. אז ככה, תודה שצפיתם בנו, ותעקבו אחרינו ברשתות חברתיות, סנאפצ'אט ואינסטגרם. תנו בלייק, תנו בסאב, ואנחנו נשתדל לעלות כל יום סרטון, ואפילו פעמיים ביום. ביי.